שבוע טוב, אגוד אבוך וברוכים הבאים. אנחנו עדיין תחת ההשראה של כינוס השלוחים, ובצדק, פרשתנו פרשת תולדות. אם כי השבת של כינוס השלוחים הייתה השבת של פרשת חיי שרה לפני שבוע, הרי הבנקט היה ביום ראשון, ביום ראשון של איזו פרשה? של פרשת תולדות, פרשתנו אנו. ולכן זה ההמשך של כינוס השלוחים. ולכן זה המקום לשאול. מי הוא שליח? האם השליח הוא רק הוא או היא, שהם באופן רשמי שלוחים של הרבה? או אולי השליחות היא גם לכל יהודי? וזה לא שייך מה שאנחנו אומרים, מה שאני אומר, מה שאתם אומרים. אנחנו צריכים לדעת מה אומר הרבה על עניין זה. אנחנו נחזור לעניין זה ולתשובה במשנתו של הרבה בעצמו. אבל קודם, הסיפור הנהוג. הרבה מאוד חיזק את העניין שנשים נשואות ילבשו שייטל. אני זוכר סיפור ששמעתי מיהודי, שהוא אמר שזה קרה עם אבא שלו ואמא שלו, שנכנסו לרבה יחד כשהיו חתן וכלה לפני החתונה. והרבה שאל את אמו, שהייתה אז כלה, האם היא תלבוש שייטל? והיא ענתה, אהלבר שייטל, היא תלבוש חצי שייטל. אתם כבר תדעו מה זה. אז הרבה ענה, מילים אלו, אהלבר שייטל, אהלבר ברוכה, אגנצה שייטל, אגנצה ברוכה. אם היא תלבוש רק חצי פאה, יש לה חצי ברכה, פאה שלמה, אגנצה שייטל, אגנצה ברוכה. שייטל שלם, ברכה שלמה. בנוסף לזה, רוצה לספר לכם שהייתה נערה שאיבדה את השיער שלה, והרבה ענה לה שהוא מוכן ליתן לה ברכה שהשיער יגדל שוב, בתנאי אחד, שהיא כעת תעשה החלטה שאחרי החתונה היא תלבש שייטל. שבוע אחרי שהיא עשתה את ההחלטה הזאת, שאחרי החתונה היא תלבש שייטל, השיער שלה התחיל לצמוח שוב. רבותיי, בהנוגע להשאלה שלנו, קודם הרבה גם דיבר בהנוגע לכינוס השלוחים, והוא אמר שהשלוחים מגיעים להנה, לקראון הייטס, ושולחים מכתבים לרבה. מרבית המכתבים, זה הרבה אמר, הם בענייני גשמיות. שיהיה לו די כסף, שיוכל לשלם את המורגג', שיוכל לשלם משכורת, כל העניינים הגשמיים. והרבה אמר ששליח צריך לדעת שעוד לפני שהוא נשלח לשליחות, יש לו כל הברכות שהוא צריך. והרבה אמר, אנחנו רואים את זה מפרשת תולדות, פרשתנו אנו. מה אנחנו רואים בפרשה? כתוב, עם כל הכבוד, אם אפשר להגיד ככה, לאליעזר עבד אברהם, שהיה במשנתו של הרבה שליח, והרבה מביא טייספס וכולי וכולי, עם כל זה המושג שליחות, כפי עם הכתיב של שליחות, אנחנו לא מוצאים שם. הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים את המושג שליחות, אם כי בווריאציה, זה פרשת תולדות. הפסוק הראשון אחרי שביעי, מה כתוב שם? וישלח יצחק את יעקב. יצחק שלח. אצל אליעזר לא כתוב שליחות, כאן הפעם הראשונה
פעם כתוב שליחות, השליחות של יצחק את יעקב. והרבי אומר, נסתכל בחומש ונראה, שזה הפסוק הראשון אחרי שביעי. חמישה פסוקים לפני זה כתוב, ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו. עוד לפני שהוא מדבר בכלל על שליחות. לא מדבר על שליחות עוד. מה יצחק עושה? ויצחק הוא המשלח. והרבי אומר שיצחק הוא המשלח היום, שזה השם של הרבי הקודם, ואם הרבי מדבר על הרבי הקודם, הוא מדבר על עצמו. וישלח יצחק אל יעקב. יעקב זה היהודי. כל יהודי נקרא בשם יעקב. מוצאי שבת, אל תירא עבדי יעקב. ולכן, מה קורה כאן? ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו. הדבר הראשון, אנחנו עוד לא הגענו לשליחות. הדבר הראשון שיצחק המשלח קורא את יעקב השליח ואומר לו ונותן לו, מריף עליו ברכות. ואומר לו, ואנחנו אומרים את זה בתפילה שלנו, וכאל שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוקים לאברהם. הוא נותן לו הברכות הכי גדולות. הברכה שנתתי לאברהם, תדע לך שיש לך, בגלל והוא עדיין לא אומר לו שליחות. אחרי זה, פסוק אחרי זה כתוב, וישלח יצחק את יעקב. זה הכל, כל הברכות האלה, כל ברכות אברהם הם לפני השליחות. אז הרבי אומר ששליח ידע, שעוד לפני שהוא נשלח לשליחות, יש לו כל הברכות שהוא צריך. וזה אנחנו רואים בפרשת הולדות. נוסף למה שאנחנו רואים בפרשת תולדות, בפסוק הראשון של שישי, וייתן לך האלוקים. השם ייתן לך מה שאתה צריך. מה אומר רש"י? ייתן, נכון? ויחזור וייתן. בשליח לפי ימים ואומר, אתם יודעים, השנה הזאת לא הייתה כל כך. יש לי כמה בעלי בתים, היה להם בעיות עם הביזנס, זה וזה, פה ושם, אגן סמייסה, לא היה כל כך טוב. מה עונה לו רש"י? שעל יפול ברוחו, ייתן ויחזור וייתן. יחזור וייתן, זה הרבי אומר, וזה מה שכתוב בחומש, וזה מה שאומר רש"י. אז יש לו כל ההבטחות של כל הדברים שהוא צריך. נחת מהילדים וכולי וכולי, יש לו כל הברכות לכל שליח שנוסע לשליחות עוד לפני שהוא נסע לשליחות. וכעת רבותיי, נגיע לשאלה, מי הם שלוחים? האם שלוחים הם אלו שהם נקראים באופן רשמי שלוחים? מגיעים לכינוס השלוחים וכולי, הם בספר השלוחים וכולי. או אולי אנחנו מדברים על יותר מזה. נפתח איפה את ספר השיחות של הרבי, ספר השיחות סטוף שנון בייס, מברכים החודש כיסלף, כשהרבי דיבר על כינוס השלוחים, וזה בעמוד 109, סעיף י' בייס. אינדם אלם קומצו נוחמר בדרינו זה במיוחד, בכל זה נתוסף משהו בדורנו זה במיוחד, והרבי אומר על זה, אין ולכן סיסוג קומן החידוש אין מיניון השליחס. נתוסף פה חידוש בעניין השליחות. חידוש, נשמע מה החידוש הזה. אז כבר קידוש אז מריחו מאדמו"ר נשיא דורנו, שהרבי הקודם, עוד ממן נגוון מינה, ידע רידן פונדם דור, כל יהודי של הדור, צו זיין זיינר השליח, צו בי שליח שלו. הרי הרבי הקודם מינה כל יהודי מהדור, כתוב פה במפורש, שחור על גבי לבן, באותיות מרובעות, שהרבי הקודם, ואם הרבי הקודם מינה, אז הרבי ממנה גם כל יהודי בדור להיות השליח שלו. השליח למה? אז הרבי אומר, בהפצת התורה והיהדות ובהפצת המעיינות חוצה. התורה והיהדות זה עניין כללי, הפצת המעיינות חוצה זה עניין פרטי של חסיד. ביז עד צוברנגן דגאו להו אמיתיס והשלמה. עד להביא במינים אחדים
כל יהודי הוא שליח להביא את המשיח. כך אומר הרבי, כתוב וחתום. מוגה וכולי. ואחרי זה הרבי אומר, שאם כל אחד ואחת מאיתנו תעשה את השליחות שלה, אז מה יהיה? קודם הם יקיימו את השליחות. אבל יש גם עוד דבר אחד, דבר גדול ונשגב, שאחרי השליחות שלנו, הם יעזרו למשיח לקבל, לעשות את השליחות שלו. נראה מה שרבי אומר בפנים. דאין ציגס אחווס איזיסטר גבליבם, הדבר היחידי שנשאר כעת, אין רבד את השליחות בעבודת השליחות, איסו מקבל זה עם פני משיח צדקנו בפועל ממש, לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש, בכדי ארזול קנן מקיים זין שליחות זה בפועל, כדי שהוא, המשיח, יוכל לקיים את השליחות שלו בפועל, ונריש נמן על היד נפון גולות, ולהוציא כל היהודים מהגלות. אי אפשר, רבותיי, להיות יותר ברור מזה. השליחות היא של כל יהודי. השליחות של הרבי הקודם לכל יהודי. ואנחנו, אם אנחנו עושים את השליחות הזאת לכל יהודי, לקבל פני משיח, אז אנחנו עוזרים למשיח בעצמו, שהוא יתגלה והוא יעשה את השליחות שלו. ומהי השליחות שלו? הרוי סמנה לידנו פונגולוס, להוציא את כל היהודים מהגלות. ובעגלה דידן, ובשמחה ובטוב ליבב, ובטוב הנראה והנגלה, ולמטה מעשרה טווחים, ובחסד וברחמים, ותקף, ומיד ממש.